לא משחק, נשבע לך לא משחק. הנה, הנה, אני תפוס, תפסת אותי. סתם מצלמים את העץ לעירייה. נו, תפסת אותי. איך אביאל, ככה נדפק. פעם אתה דוגר, מה אתה רוצה, לא להתגוזלים? ראיתי אותך זורק דברים, זורק דברים. אתה כבר ספרת אותי, מה אתה רוצה? אני ראיתי אותך זורק. מה זרקתי? זה היא זרקה, ילדה הזאת. וגם אתה ספור. אני ספור, אני שרוף, אני. אני גם ספור. פוסק. עשה 3 דניאל. טוב, עכשיו אני עושה. קודם